הגעתי אליכם במצב של כאבים בכתף הימנית שלי, בדרגה שלא יכולתי, שטווח התנועה שלי היה כמעט אפס, עם חוסר יכולת לישון בלילות מרוב כאבים. ומאחר ואני בן אדם פיזי מאוד שעוסק בפעילות פיזית, הפסקתי כל פעילות סטנדרטית, שגרתית שלי, שזה אומר ספורט, שחייה, ניקוד, משחק, אדומה, פשוט לא, הגוף שלי בחלקו הימני לא תפקד לחלוטין. רמת כאב נוראית. מאחר ואני מכירה את דוקטור דרימר כבר המון שנים, בערך כעשור שנים, אז בראש שלי היה שאני צריכה להגיע לפה בחזרה, כי הניסיון שלי היה מאוד טוב בעבר. רק שהייתי בתקופה שבמקביל לכאבים האלה, אבי עבר מחלה מאוד קשה, ושהיה, הצריכה ממני הרבה מאוד התעסקות איתו, וליווי, וקשיים. בסופה הוא נפטר, בסופה של התקופה. ואני הגעתי לדוקטור דרימר בתוך כדי העניינים הבוערים של האחרים שקרו, והרגשתי שאני פה מקבלת באמת טיפול שכולל את כל מה שלא היה טוב בתקופה הזאת. דוקטור דרימר מלווה אותי עכשיו בתקופה, אני יכולה לומר, הכי משמעותית בחיים שלי, כי נפרדתי מהורה, ואני מרגישה שאני בתחילה של תקופה שלא הכרתי, ועובדה, הוא נמצא בתוך המקום הזה, הוא נמצא בתוך התהליך הזה, ואני מרגישה שאילולא הייתי פה מטופלת, יכולתי עכשיו להתפרק לגורמים, ואני מרגישה שיש לי איזה שהם כוחות שאני בטוחה שאני מקבלת אותם פה, שעוזרים לי להתמודד עם תקופה לא פשוטה, ואני מתמודדת טוב, אני מתמודדת טוב.